הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. אני רוצה שיהיה דברים טובים למדינה. אני רוצה שלמדינה יהיה שלום. חג עצמאות שמח לכולם. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים. אני מאחל לכולה חג עצמאות שמח ואושר ושמחה. אני מאחל לכולה יום עצמאות שמח, שתהיה עצמאית וחג שמח. בוא נעלה לירושלים ונרים את הידיים גבוה לשמיים. שבט יהודה בשנת 2000, הרוח מנשבת על המים. בוא נעלה לירושלים ונרים את הידיים גבוה לשמיים. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים. שמח לכל תושבי חולדה. שחולדה תמשיך להיות מקום מגובש. חג עצמאות שמח שמדינת ישראל תפרח. חג העצמאות שמח! שחולדה תמשיך לפרח. יום עצמאות שמח לכל תושבי ישראל וקיבוץ חולדה. כמו קופים, כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים מעופפים שמרימים את הידיים גבוה לשמיים. כמו קופים, כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים מעופפים שמרימים את הידיים גבוה לשמיים. כמו קופים, כמו קופים, כמו אנשים יפים, כמו מלאכים